שלום. כנס. מנהל פה? כן. תודה רבה. שלום לך. מה שלומך? לא משהו, לא כל כך טוב. האמת לא כל כך טוב, כי אני קיבלתי את המערכת שעות של השנה החדשה, שנת הלימודים. ומה אני אגיד לך, אתם לא הכנסתם את השעות, מסורת, דת, כאילו לא חשוב לכם. לנו, כיושב ראש ועד ההורים, החלטנו פה אחד שהשנה אנחנו רוצים שהתלמידים שלנו, הילדים שלנו, ילמדו יותר שעות מסורת ודת. תגיד לי עכשיו, למה אתה לא אנחנו לקחנו מקצועות של ליבה, מקצועות מתמטיקה, מדעים ומקצועות ליבה. אנחנו רוצים להרים את הציון של התלמידים. זה המטרה שלנו השנה. אבל חשוב לא פחות מסורת ודת. חשוב לנו. הילדים שלנו... נתנו שעה, שעתיים נתנו. שעה, שעתיים זה לא מספיק. אדוני המנהל, שעה, שעתיים זה לא מספיק. אנחנו רוצים יותר שעות. רוצים יותר שעות, והשעות האלה, אני אומר לך, אנחנו כהורים נעשה שביתה, נעשה הפגנה, כי זה לא יעבור בשקט. זה לא יעבור בשקט. אבל אנחנו לקחנו הכל בחשבון. יש לנו ציונים גרועים עכשיו בתוכנות מצב, רוצים להרים את הציון. אז למה לא להתייעץ עם יושב ראש ועד ההורים? לא התייעצתי. אתה לא התייעצת, אתה כמנהל מחליט, מקבל החלטות על דעת עצמך. אתה לא שואל את ההורים, לא מעניין אתכם. הבית ספר הזה יותר מדי עושה מה שהוא רוצה. ולכן יש מצב שאנחנו, זה לא יעבור בשתיקה. אני אומר לך, הנה, הכנו פה את השלטים, יכול להיות שאנחנו נצא. השנה הזאת לא תיפתח. יכול להיות, אני אומר לך שתיקח בחשבון. אני חושב שיהיה בסדר, זה לגבי ציונים במקצועות הליבה. זה הכי חשוב בשבילי עכשיו. אוקיי, אז תדע לך שאין הסכמה של ההורים, ואנחנו נעשה הכל כדי שהשנה הזאת לא תיפתח. תודה רבה לך. למה?